קדימה. אמרתי עליי. מילה תקשיבי לי מילה במילה, את אמרת לך את זה. אין לך מילה. וואי, זה פשוט חורף. נו, יאללה, בוא נראה אותה. סילו. זה טעם בטעיה, בקשתי אותה. ניקו חייבת להיות פה, ניקו. תקשיבו, גו! חכי, נפל לי. איזה לא בא לי בטוב זה עכשיו. וואן. לא נכון, אין. מי תפוצץ שונה? מי תפוצץ שונה? די, אל תהיו יכולות, די, לא. אני לא חושבת שיהיו יכולות. לא בכוח, נשמות. יאללה, מספיק. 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 לא, עכשיו זה כבר כאילו על כבוד, אין מצב מספיק. זה מרוקה לנו, פיצוצים. אם שתיכם אתם פיצוח או לא, הם יפקיעו אחרי זה. וואי. תתחיל להיות סתם! עכשיו היא רצה להגיד. רגע, אבל איך קוראים לה? אני בטח כמה חושבים. נו, טייקות מאור, יאללה, ריקי. יש פה אפיקומן, יש פה אפיקומן, הראשונה, אתם רוצים את האפיקומן? נושא אחד, אתה רוצה לדרך לי? לא.